אם רוצה להזמין את עמרי, עמרי יכול אותה? הנה, בבקשה. עמרי רז. לא במקרה, חמישה מתוך 10 קברים הראשונים באלון הם של ילדים וגם ה-11. ב-36-38 המרד הערבי נגד השלטון של הבריטים ונגד היישוב היהודי, הגבול בין המנדט הבריטי על פלסטינה לבין המנדט הצרפתי על סוריה ולבנון פרוץ, כנופיות עוברות ללבות את המרד, מבריחים נשק לטובת הערבים המקומיים ומסיתים כמובן ללבות את המרד, והבריטים לא יודעים מה לעשות, ואז הם מביאים את קולונל פגר שהוא היה מומחה ללוחמה בטרור בדרום מזרח אסיה, מביאים אותו מה לעשות. והוא מציע, ועושים את זה, להקים מערכת, כמו שאנחנו מכירים, שהרבה יותר מאוחר עשו סביב כל גבולות המדינה, לסלול כביש, על ידו גדר, משטרות, כל כמה קילומטר, פילבוקסים ביניהם, כדי לשמור על הגבול. ואנחנו מכירים את המשטרה בראש הנקרה, ביערה, בשומרה, באביבים, נביאושה, מצודת ישע, זה הכל מבנים שנקראים מבני טגארט, שבנו ב-38. מי בנה? סולל בונה. למה סולל בונה? כל קבלן ערבי שהיה מעז לבוא כדי להשתתף במכרז, אצל הנביאים היה סדר, היה מכרז, היו במקרה הטוב מאיימים עליו, במקרה הפחות טוב היו מפוצצים לו את הבית. אז קולונל טגארט מקים את המערכת הזו, ובאותם ימים בא לארץ ערבי לבנוני, נוצרי, שבכלל חי בברזיל, והוא היה בעל האדמות פה, אליאס אבן דאהר קוטאייק. והוא שמע שהיהודים המשוגעים האלה משלמים הון תועפות על הטרשים פה, על אדמות הטרשים, והוא בא למכור את האדמות. ומתנהל איתו מסע ומתן. את המסע ומתן הוביל להכשרת היישוב כדי לקנות את האדמות בשביל הקרן הקיימת. מטעמם יהושע חנקין היה אחראי על הסיפור, והוא הפעיל עורך דין חיפאי שנקרא עורך דין ויינצ'ל, שניהל את המסע ומתן עם אותו אליאס אבן דאהר קוטאייק. הוא רצה 5 לי לדונם. לי זה לירה ארץ ישראל. עכשיו תשמעו, כדי שיהיה לכם מושג מה היה אז לי. הקיבוץ שלנו ישב בהכשרה בפתח תקווה, ועבדו בכל מקום שאפשר היה שם כדי איכשהו להתקיים, והייתה חברה אחת שעבדה בבית אריזה של תפוזים. אז כל תפוז היו עוטפים בנייר ומסדרים בתוך תיבות העץ, בתוך הארגזים, וכמובן קיבלו את השכר לפי כמה תפוזים שארזו. היא הייתה זריזה קשה, והיא הייתה מרוויחה 8 שילינג ביום. שילינג זה 5 גרוש. בלירה ארץ ישראלית היו 20 שילינג. 8 שילינג ביום. ב-8 שילינג הקיבוץ היה אוכל ארוחת צהריים. אז זה לא היה כמו בבתי המלון ארוחת צהריים, אבל ב-8 שילינג הקיבוץ אכל ארוחת צהריים. זה היה הון תועפות, 5 לי. ומתנהל מסע ומתן, ואנחנו קוראים מכתב בארכיון הציוני שעורך דין ויינצ'ל כותב ליהושע חנקין, תן לי עוד כמה חודשים. הוא כבר הצליח להוריד ל-4 לי ו-250 מיל. מיל בתוך כל גרוש היו 10 מיל ו-250 מיל.
הוא אומר, תן לי עוד כמה חודשים, אני אוריד כי אף אחד לא רוצה לקנות את הטרשים האלה. ומוסדות היישוב אומרים לקנות עכשיו. למה? כי הם כבר ידעו על הספר הלבן של, של האנגלים מראשית 39. והיו צריכים לא רק לקנות את האדמות, היו צריכים גם ליישב אותם. כי על פי החוק העותמני, לא מספיק שהקרקע שלך, אתה צריך גם לשבת עליה. וקלו ושילמו הון תועפות, ואז התברר שכל החלק הדרום-מזרחי של השטח שקנו, מה שבעילון נקרא הרמה, הוא בכלל של מחלקת היערות המנדטורי. הוא בכלל מחר משהו שלא היה שלו. ואז צריך לעלות את אילון, ופה יש בעיה. היישוב היה אמור להיות מצפון לכביש 899, מצפון לכביש המערכת הזה. איך עוברים? ואז דוד הכהן, שהיה לא רק מנכ״ל סולל בונה, הוא גם היה איש ההגנה, ו... אדם סיפר סיפור. מה? אדם סיפר סיפורים. כן, אז הוא בא והוא מסביר לאנגלים שהסלעים מצד דרום הם לא טובים לחצץ. צריך את הסלעים שמצד צפון של הכביש, וצריך לפרוץ שער בגדר ולהעביר את מכונת החצץ, וצריך לשמור עליה. אז מקימים חומה ומגדל, קיבוץ אילון עולה על הקרקע, יישוב חומה ומגדל, לשמור על מכונת החצץ. האם הבריטים קנו את הסיפור הזה? הרי הם לא היו טיפשים. אבל אצל הבריטים, כמו שניתן לצפות, היו כאלה שהיו תומכים של הרעיון הציוני והיו מתנגדים. והחוכמה כמובן תמיד הייתה ליצור את הקשר עם אלה שתמכו ברעיון הציוני. ואני אספר לכם אנקדוטה שתמחיש איזה צרות הם עשו לנו, לא לנו, להורים שלי, להורים שלנו. אגב, אבי היה מפקד המשוריין בעלייה לחניתה. זה הייתה פלוגה וקובצת. כדי להיכנס לאילון, היה צריך שהסרג'נט של המפתח יבוא ויפתח את השער ויתן להיכנס. היה לוקח לחפש אותו חצי יום, כי ידעו לא לחפש בשקל. לימים נסע מנהל המפעל שלנו, מנהל מחלקת הרטוט, פנחס שמו, נסעו לאנגליה באמצע שנות ה-50 לקנות מחריטה. הם יושבים, מנהלים את המסע ומתן, ופנחס מרגיש שמישהו כל הזמן מביט עליו ככה מהחבר'ה. נגמרה ישיבה, הוא ניגש אליו ואומר לו, מאיפה אתם? הוא אומר לו, מאיזה קיבוץ בצפון. איפה? איזה קיבוץ? מאילון. הוא לוקח, מצייר את המפה של ישראל, הוא אומר, הנה, פה אילון. ויותר מזה הוא אומר, אתה היית הנהג של הטנדר. מה זה הסיפור של הטנדר? אילון, אני חושב שהוא הקיבוץ היחידי שהייתה לו תעשייה לפני שהוא עלה על הקרקע. היו הרבה מהגרעין שהיה גרעין ישראלי, בוגרי בית ספר מקצועי, בתי ספר מקצועיים, והגרעין שהשלים אותם והצטרף מפולין, מה שהיום ביאלורוס, היה שם גם כן מה שאז קראו חרשי מתכת, והם הקימו מסגריה לייצר, המילים היה להם המון כוח, לייצר מכונה עברית לחקלאי העברי. והם הקימו מפעל, מסגריה, עוד בפתח תקווה, אבל אי אפשר היה להעביר אותה לחומה ונגדל. אז היא התמקמה בחצר מפעל נאמן מול כפר מסרי. וכל יום המסגרים היו עולים על מין טנדר מוריס כזה, זה מין קומנדקר של הצבא הצרפתי, פירמה מוריס, היו עולים נוסעים לנאמן, בסוף היום עוברים דרך שטראוס ונעריה, לוקחים חלב קנקן, קנקן חלב לילדים,
באים חזרה לאילון, ואז הוא אומר לו, כל החבר'ה שהיו מגיעים, היו יורדים וקופצים דרך הגדר, הולכים לקיבוץ. לך לא הייתה ברירה, היית מוכרח לחכות עד שנבוא עם המפתח. אבל מצד שני, מה שצריך להגיד, נשים וילדים לא היו אויב אצל האנגלים. והרבה פעמים, אם הייתה בעיה של ילד שצריך להסיע לבית חולים, או אישה או ילד, מה? לפעמים הם אפילו היו מסיעים. ואני יכול לספר לכם אנקדוטה מעניינת על הילד העברי הראשון שקיבל אנטיביוטיקה. תשמעו, בן קבוצה של אשתי, הוא שכב בבית חולים העמק, בית חולים אפולה. עד לשם היו צריכים לנסוע, כי לא היה... הייתה לו דלקת ריאות, או שאני לא יודע מה, דלקת ריאות, והרופאים אמרו לאמא שלו, אין מה לעשות, אנחנו... והיא נכנסה להיסטריה והתחילה לילה ולצרוח, אז הם אמרו לה, את יודעת מה? סעי לאנגלים, להם יש איזושהי תרופה, פנצלין, להם היה את הפנצלין, אם הם ייתנו לו, אולי זה יציל אותו. לאן זה לנסוע לאנגלים? למחנה עמוס, שנמצא בין אפולה למגידו. היום אתה עולה על הרכב, עוקף אפולה, 5 דקות, אתה במחנה עמוס. אבל אז, הכביש שהיה שם, היה איזה כביש של 3 מטר בקושי קצת אספלט, פעם ב... אני לא יודע כמה זמן היה עובר איזה אוטו ערבי, זה היה כמו להגיד לה, תטוסי לירח. והיא יוצאת לתפוס טרמפ, ולא עובר אחד לא עוצר, עובר שני לא עוצר, היא נשכבה על הכביש, היא אמרה, לא יעצור, אם הבן שלי ימות, אני אין לי מה לחיות. ועבר אוטו, עצר, הוריד אותה בכביש כניסה למחנה של הבריטים, זה איזה קילומטר או 1.5 קילומטר פנימה, היא רצה מגיעה לש"ג היסטרית וידעה אנגלית. הייתה כל כך היסטרית שהיא דיברה אליו בעברית, והוא לא מבין מה היא רוצה. הוא קורא לסרג'נט, גם הוא לא יודע עברית, אבל אישה. לקח אותה למפקד המחנה, ושם במקרה היה מקשר של היישוב, והוא מרגיע אותה, והוא מספר למפקד המחנה מה העניין, ואז מפקד המחנה נותן פקודה, קומנדקר עם סרג'נט בחיל הרפואה הממלכתי, עם מנות הפנצלין שצריך, נוסע איתה לבית חולים אפולה, והילד הזה חי עד היום. אז זה האנגלים. שם הכל היה... מצד שני, לא רק שהם עשו צרות, הם גם היו עושים חיפוש לחפש נשק, והיו סריקים. אני זוכר שהיה פעם אחד החיפושים, וזה היה אחרי מלחמת העולם כבר, ואצלנו בגנון החביאו אישה שהיה לה פה מספר על היד, כי הם היו מחפשים גם עולים בלתי לגליים. ואנחנו הצצנו מהחרכים של התריסים וראינו את הכלניות, את הצנחנים יורדים שם בשביל, לא מצאו שום דבר. אבל כשהיינו בגן, היציאה לגינה הייתה מין מרפסת בגובה 1.5 מטר, משהו כזה, עם מדרגות, ומתחת היה מחסן כלים של המגריפות, מאדרים של הגן ירק שלנו. ואנחנו בלילות היינו שומעים רחשים, היינו מתקרבלים בסמיכות, רועדים מפחד. כשהבן שלי היה בכיתה ו', הוא עשה עבודה על הסליקים באילון. הלכתי איתו לכל החברים שאפשר היה לשאוף מידע, ואז כשהבן סקולין שלי היה בכיתה ו', נודע לי ששם במחסן הזה של הכלי עבודה היה סליק. והרחשים שהיינו שומעים זה שהחברים היו באים, מוציאים את כלי העבודה, מפנים את האפר, פותחים את הסליק, מוציאים את הנשק, משמנים, מטפלים בסיפור הזה. ומכיוון שכבר מאוחר, אז קצת נקצר, אבל איך גדלנו שם?
לא ידעו איך לגדל ילדים. מה שהיום יודעים ולומדים והכל, המטפלת הייתה בעצם סמרטוט ומאביס. זאת אומרת, שנהיה נקיים ושנוכל. כי צריך לדעת שהקיבוצים בראשית המאה הקודמת התחילו, עלו על הקרקע וגידלו ילדים והכל. תמותת הילדים הערביים פה הייתה אחד מתשעה מעשרה. לא היו מגיעים לגיל העשרה. והתפקיד של החינוך המשותף באותם שנים היה להביא אותנו חיים לגיל העשרה. אז כל מה שהיום יודעים לתת לילדים, לענות על הצרכים שלהם והכל, איפה? אנחנו היינו ממציאים לעצמנו כל מיני דברים. והאמת היא שגם היינו מסוכנים לעצמנו בתעלולים האלה. אז כשהמטפלת הייתה משכיבה אותנו לישון וחושבת שכולם כבר ישנים, הייתה יוצאת וסוגרת את הדלת עם וב מבחוץ. אז מה אתם חושבים שלא יצאנו? עירית הספורטאית, אגב עד גיל 74 הייתה מורה לספורט, הייתה קופצת מהחלון, משעינה ספסל, כולנו מתחלקים, גולשים על הספסל החוצה, והחגיגה מתחילה. בוקר אחד, אנחנו יוצאים לגינה ורואים מין פסים כאלה, שם באדמה, ארצבים, אתם יודעים מה זה, משהו כזה, גודל של אצבע, שאוכל שורשים של עשבים, אז שהם הולכים מתחת האדמה, הם קצת מרימים אותה ויש סימנים. לא יודע למה, את בטח גם יודעת, קראו להם כלבי מים. קראו להם כלבי מים. אנחנו שואלים את רבקה הגננת מה זה, היא אומרת, זה כלבי מים. כלבי מים? אנחנו מתארגנים בלילה לשמור על הגינה מכלבי המים. סוחבים מההורים בלי שירגישו את הבטל דרס ואת הכובע גרב ואת החוטלות שהיו פה, קושרים את המכנסיים למטה וכלי נשק נוראיים, רובה שמסובבים ועושה טרר ואקדח שיורה עיפרון ורוגטיקה וכל מיני דברים נוראיים כאלה, הכל אנחנו מבריחים לגן בלי שההורים ירגישו. וראה זה פלא, הגננת אומרת לילה טוב, מחווה את האורות וכולם נרדמים מיד. יוצאת, סוגרת את הדלת עם העבר, יאללה. מתחילה החגיגה, מתלבשים, לוקחים את כלי הנשק הנוראים, עירית קופצת, ספסל, טרח טרח, רצים, פותחים את הדלת. אנחנו מתחבים, המרפסת נשענה על עמודים יותר רחבים קצת מאלה, מתחבים אחרי העמודים, אחרי אותה מרפסת עם הסליק מהצד האחורי, הייתה מין סוכה עם מטפס בתוכה, אנחנו מחכים לכלבי המים. פתאום עוברת אימת הגן. אימת הגן, כולה מטר וחצי גובה, אישה שגרה בבית אחרי הגן, והיא עלתה למעלה לחדר האוכל לפעילות או משהו. אנחנו רואים אותה, היא תמיד הייתה תופסת את כל התעלולים שלנו. אנחנו רואים אותה, טרח רצים חזרה, עם הנעליים, למיטות. ובאותו בוקר, אותו יום, רבקה השקטה את הגינה, והאדמה באילון תרערוסה ככה טובה על הנעליים שלנו, אנחנו עם כל זה בתוך המיטות. היא רואה את המאומה, היא כבר למדת ניסיון, היא כבר מבינה שפה התבשל איזשהו תעלול, היא נכנסת, היא רואה שביל של בוץ נהיה דלת הראשית, מתפצל לשבילים קטנים לכל חדר, ובכל חדר עקבות בוץ למיטה. היא מרימה את השמיכה הראשונה, אבילדר חייס, חיות פרועות, אבילדר חייס ושומרת לילה, ורבקה וההורים וכולם כועסים עלינו, אבל חינוכיים, עכשיו תנקו. אנחנו מתחילים לנקות. היום הנכדים שלי, יש להם בעיה, הם נעמדים מול הארון והם לא יודעים מה ללבוש, הכל מלא בגדים. אבל אצלנו היה בגדים שהלכנו איתם ובגדים שהיו במכבסה.
היה לנו פיג'מה שישנו איתה, ופיג'מה אחת שחיפשו. וביום חמישי היה חצרן בתי הילדים מביא עם חדווה הפרידה עם עגלה את הכביסה הנקייה, וביום שישי לוקח את הכביסה ומוכלכת למכביסה. לא היה פיג'מות להחליף. ואנחנו ב-12 גומרים לנקות, והפיג'מות רטובות והכל בלגן, אנחנו חוגגים, ההורים מדליקים את התנורים, תנורי נפט, וצריך להתחיל לייבש את הפיג'מות, שנוכל ללכת לישון. בקיצור, כבר עושים לנו ארוחת לילה, ולנו כבר יש לילה לבן של חגיגות, ולפנות בוקר אנחנו הולכים לישון, וההורים כבר לא היה להם מה ללכת לישון, היו צריכים אוטוטו ללכת לעבוד. אז זה ככה, על קצה המזלג, מאיך שהיינו, שהיינו ילדים. והנכדים שלי מאוד נהנים לשמוע את הסיפורים האלה, שתמיד מתחילים במשפט, אתם ילדים טובים, אתם לא פראים כמו שאנחנו היינו. זהו. צריך להגיד שם.